אוקיי, אנחנו צריכים לבשש ולמצוא עצם. זה עם זה תעשו. איפה זה? אני עכשיו לא תעשי לי את זה, די. אל תעשי לי את זה. שקט! עושים בשקט! סליחה! מה זה פה? זה? לא יודעת, זה שומן הלבן. איפה העצם הזו? אין בזה עצם! אז למה אנחנו מחפשים? כדי לראות שאין עצם. אין בזה עצם. תביא לי רגע. אתם רואים? הנה הצינור. למה חצתם את זה? נמרוד, הלב הכי טעים בארץ. כאן האור המלך. כאן ירדנה מלכה! רגע, בואי נמצא שומן, בואי נראה שומן, תרימי. הנה השומן, הנה הלבן הזה, אתם רואים? זה שומן. הלבן המגעיל הזה, כן? זה מה שאני נוגעת בו. הנה, זה שומן. הנה מה שיש לי על האצבע. אאו! אני רוצה בודה. לא יכולתי עם פנים. חבר'ה, לחפש צריך שתם, תראו את החדר שמאל. חדר שמאל. זה חדר ימין. החלק הדק המאוד הזה. מתוך חדר שמאל אפשר לחפש את אבי העורקים. הנה אבי העורקים. זה לא תמונה, זה וידאו. בלי כפפות? ועכשיו עם השיפוט. איפה חדר שמאל? מאיה, זה חדר שמאל? כן, כאן. הנה זה, תצלם. תעשה בזום. בסדר. הנה זה חדר שמאל. זה חדר שמאל, אתם רואים? הנה זה חדר שמאל. זה חדר ימין? לא, איפה חדר ימין? זה משהו קטן כזה. הנה זה חדר ימין. אוקיי, תראו. זה חדר ימין של הלב. וכל זה חדר שמאל, אתם רואים? הנה, אני מתקרבת. זה חדר ימין, זה חדר שמאל. כן, הבנו. עכשיו אנחנו נתקע בשיפודים, לא. נשים את זה ככה. איפה אבי העורקים? מצאנו את המחיצה, גדול. איפה המחיצה? תראי לי מחיצה. מי שיכול באמת יכול להרגיש את זה. בואי נראה, הנה השיפוט הגרוע. 2 ולמי את הולכת עכשיו? ועכשיו אפשר אנחנו נלך לנצח ללב. אותם שנייה בשיעור אחד, זה ממש לא. לא, תדבר, אני ביקשתי משהו, נכון? אני רוצה להסביר משהו, סליחה. אני רוצה... גל, אני מחכה, סליחה. אני רוצה שוב פעם להסביר. מה? אפשר להוציא? איך איזה מגיע? אנחנו נתחיל תרנגול הודו. איזה דוחה. אנחנו... הנה, מצאתי קרישה. ליאור, תמצא לנו. אקשן. אתה מצלם? שומעים אותי?
כן. טוב, אז זה ארוחת ערב שלנו. תורידי למטה, אני לא יכול לציין פנים. תביש לי את הלב שלך. מה זה? זה אוויר אוכל. וואי, מגניב. וזה כריש דם. תוריד למטה, אני לא יכול לצלם פנים. טוב, מגניב. צלם את זה. תסתכל. צריך להכניס כאן את הקיסם לאבי העורקים. כן, ופשוט לחורר את אבי העורקים. נמרוד, הנה העלייה הימנית, אתם רואים את החלק הקטן הזה? הנה אבי העורקים, אתם רואים את הצינור הזה כאן? זה כאן, אני חושב שזה אצבע, נראה מה זה, זה לא. זה וידאו. לא, נער, עשו את זה עם פנים. איך זה נגע לך במסך? ירדן! את הלב. זה חדר, תסתכלו כמה הוא גדול, חדר שמאל. כל זה הוא חדר שמאל נורא, ובואי נלך בחדר שמאל ונצלמה, מה אתה חושב עם חדר שמאל? אבי העורקים, נכון? אז בואו נצלח את זה. הכי גדול שתהיה. דודי. הנה, צלם את זה, זה מגיע. כנס פה, כנס בפנים. למטה את השיפול, כנס. יואו, איזה מגעיל. טון, זה החלק היותר. וזה גם טבעת, ניסויים. בכבוד, רוב, קבלו את השומון של דני.